ערב טוב לכם, באיחור של 3 חודשים בעקבות המלחמה שהפכה את חיינו. הערב זה קורה. מוליכת הטבלה, מכבי תל אביב, מארחת את השנייה בטבלה והאלופה ב3 השנים האחרונות, מכבי חיפה, למשחק המרכזי, משחק ההשלמה מהמחזור השביעי בליגת 1-0. הנה ערן זהבי כבר מוכן ומסומן כשהמשפחה צופה בו מן היציע. האם מכבי תל אביב תישאר בלתי מנוצחת גם אחרי הערב הזה? במכבי חיפה יודעים שהם יהיו חייבים לנצח, אחרת 8 נקודות ואולי גם יותר, הרכבת כבר תברח להם. זהבי, אולי מרחיק את זה, דין דוד בשפיץ, ההרחקה הזאת נמחק ברגליים של מספר 11 בירוק, ליאור רפאלוב יכול ללכת עד הסוף, כי לא מפריעים לו, הוא מבזבז את זה עם בעיטה ממש לא מדויקת. ליאור רפאלוב יודע שמזה הוא היה צריך להפיק משהו קצת יותר מסוכן. קורנו יודע להגביה כדורים, והוולה הזה של חלילי יוצא החוצה. מכבי חיפה משחקת כדורגל טוב. תורג'מן הוריד יפה לתור פרץ, צריך להמשיך את זה שמאלה, אבל פרישה נקייה של ג'אבר, ושוב מכבי חיפה בעמדת התקפה. חלילי, איזה חילוץ של ג'אבר. חלילי על רביבו, עושה לו כאב ראש, מוציא רוחב, רפאלוב, אי אפשר לעצור אותו, גם 12 שנים אחרי. מכבי חיפה 1, מכבי תל אביב 0, ליאור רפאלוב, הבלתי נגמר. אין מה להגיד על השחקן הזה יותר ממה שהוא עושה השנה. 10 דקות במשחק ואנחנו אומרים שרפאלוב עושה ככל העולה על רוחו. ומה עשה חלילי לרביבו? אבל זה מתחיל סוף סוף מחלילי שחוזר לעצמו. רפאלוב מוליך את הירוקים ליתרון מוקדם, והנה זהבי עם כמעט תשובה מהממת, סוחט מכיוף, הצלה ענקית. מה ששני השועלים הוותיקים עושים כאן, בית ספר לכדורגל. איזה פולה של ערן זהבי. ואיזו חטיפה עכשיו של שרי, זה יכול להיות 2-0. מוסקרה לוקח את זה, שרי בועט למרכז השער, קיבל מתנה אבל לא ידע לנצל אותה ל-2-0, ומכבי חיפה הייתה יכולה לעשות פה 2-0. ביטון על סף הרחבה, ביטון מחזיר לאבישי כהן, הנה עוד הגבהה, רביבו! וזהבי נותן לטיפה קטנה לכדור שנוחת בידיים הבטוחות של שריף כיוף. זהבי עם כדור טוב לקניקובסקי, שון גולדברג גולש אליו. זו החזרת כדור! זו החזרת כדור! איזו טעות של שריף כיוף. גולדברג יכול לבוא בטענות עד מחר. החזרת כדור ברורה. ביטון ניגע בכדור וזהבי עיוות. האם שער השוויון בדרך? לא. זה לא נגמר, סבורית. ההגנה של מכבי תל אביב כלילה. תראה את חלילי לבד. שרי מקבל את זה, מחזיר את זה לקורנו. חלילי עדיין לבד, כל כך הרבה זמן. תראה מה קורנו עושה. הכדור הולך החוצה. וואו, איזה מהלך יפה של המגן השמאלי של מכבי חיפה. ראינו כבר את רפאלוב כובש העונה ממש לא מזמן. בערך מפה. וסמי עופר. האם הוא יעשה את זה גם עכשיו או שישאיר את זה לשרי שבועט מצוין. מוסקרה יורד לכדור ועודף אותו לקרן. קורנו מעביר יפה לאלי מוחמד. שרי בורח לתורג'מן, מעביר כדור גדול לדין דוד, ומוסקרה מציל כאן את מכבי תל אביב מ-2-0 שהיה ממש באוויר. הם פשוט צריכים גול. אולי עכשיו הוא יגיע עם ערן זהבי שנוקח מעל המסגרת. זה היה מהלך קבוצתי נהדר. ועכשיו איבוד כדור, ודין דוד יכול לעשות 2-0, אבל הוא שוב בועט החוצה. מכבי חיפה קיבלה היום כל כך הרבה מתנות, היא לא מנצלת. והנה עוד התקפה. זהבי לא מדייק, מנסה לקחת את זה מעלי מוחמד, ומצליח, כמעט מצליח. כי עלי מוחמד קשה לעצור, בסוף הכדור אצל זהבי ברגליים. איזה משחק בלגן. רוי רביבו
עכשיו זה הרבה שחקנים בצהוב ברחבה, זה מסוכן מאוד. רביבו עם הגבהה טובה, וסבורית! קיוף לוקח את זה, או שאפילו הוא לא היה צריך לגעת. הכדור פוגע בעמוד ויוצא החוצה. כן, וזה מתחיל מהמשחק בלגן. דור פרץ ביום שהוא ירצה לשכוח. הכדור אצל שרון שרי, מחזיר את זה לדין דוד. קני סייף מצטרף, גם קורנו, עדיין דין דוד. תראה את הסללום הזה של דין דוד. מוסקרה מתעופף ועודף. דין דוד ושרי יוצאים. פוטגורנו וקינדה בהופעת בכורה במדי מכבי חיפה על המגרש. גדי קינדה, שחקן נבחרת ישראל, חוזר אחרי כמעט 4 שנים ב-MLS. עד לשעות אחר הצהריים עדיין לא היה את השחרור הבינלאומי של גדי קינדה. השחרור הגיע, האם ה-2-0 יגיע? יגיע ועוד איך יגיע! ומכבי חיפה תנצח את המשחק הזה! גוני נאור! כדור ניתז ליד של גוני נאור, כששחקן כובש. ולא חשוב למה היד הייתה מעורבת בשער, אין שער. זה אירוע קל מאוד לבחינה. וזהו זה נגמר. ליאור רפאלוב מנצח את מכבי תל אביב ומחזיר את מכבי חיפה לתמונת האליפות. רובי קין רושם את הפסדו הראשון בישראל, ואנחנו קיבלנו משחק עונה כמו שמשחק עונה צריך להיות.